בוקר טוב חברים, מה שלומכם? ברוכים השבים, בעיקר לי, אני כבר לא הייתי פה מלא זמן, גם אני עושה את זה בדרך כלל באנגלית, אבל היום אירוע קצת מיוחד, אז נחליף שפה. היום אני נמצא אצל מישהו ממש מגניב, שהגעתי אליו במקרה מהפייסבוק, מכל המקומות. עכשיו כמו שאתם רואים מאחוריי, יש מלא ערימה של סניקרים, אני לא כזה סניקר הד גדול, אבל הבחור שאני תכף אציג, שהוא נמצא פה, כאילו מאחורי המצלמה, הוא אחד היוצרים הכי מגניבים. אז תגידו שלום. מה הולך אנשים? רגע, אני עכשיו אצא מהפריים. מה העניינים? וואלה, מצוין אחי, מה הולך? מעולה. קודם כל, תודה רבה על הזרימה. בכיף, באמת אהבה. ממש, אתה פרסמת פוסט בפייסבוק. נכון. בקבוצת הגיקייה, שאוט אאוט לאחלה הקבוצה הזאת. קבוצה מדהימה, באמת שקבוצה מדהימה. שבעצם אתה עושה סניקרס. נכון, נכון. העניין עם הסניקרס התחיל לפני כמעט שנתיים. רגע, תגיד לאנשים איך קוראים לך, איך אתה נמצא. וואי, צודק. דיוויד, שצודק אתה צודק. רגע, שמי ירדן, אני בן 26, מפתח תקווה. אני לא רק מעצב נעליים, אני גם מאמן כושר, אני סטודנט לתואר ראשון במנהל עסקים. מנגן, כל מיני תחביבים שאני אוהב לעשות, וסניקרס כרגע היום זה העיסוק הרשמי, נקרא לזה ככה. כן, כמו ששמתם לב, כל הרקע מאחורה פה מלא בצבעים, יש לו פה סטודיו מטורף. גם. ומה שבאמת, מה שמשך אותי בעצם לירדן זה שהוא, הציורים שלו, הרמה של הדברים שהוא יוצר פשוט מטורפת בעיניי, ואמרתי אוקיי, אני אוהב להכיר אנשים מגניבים, אז למה לא נעשה, ניקח את ההזדמנות הזאת, נעשה סרטון וגם אתם יצא לכם להכיר מישהו שעושה משהו מדהים ומיוחד שלא נתקלים בו כל יום. אז back to ירדן, ספר לי קצת איך הגעת לעולם הזה של הסניקרס. התחלתי לפני כשנה וחצי, מאיך שהתחיל הגל הראשון של הקורונה. שוב, בגלל זוכרים שאמרתי שאני מאמן כושר, אז עבדתי בסטודיו כאן בשכונה, ואז גל ראשון, כולנו יודעים מה היה, הכל הלך לטמיון, לא היו לי אימונים, לא היה לי כלום, וחיפשתי דרך להעביר את הזמן, נקרא לזה. וחצי שנה לפני זה התעסקתי ביוטיוב, כאילו הייתי ביוטיוב כבר את כל העניין של העיצובים דרך ארצות הברית, אנשים מעצבים, אנשים יוצרים, וזה הריב אותי בטירוף, ואמרתי יאללה בשביל הכיף שלי אני אתחיל מיני דף. אשכרה התפסתי לי שבלונות של אייר פורס, של נייק אייר פורס מהמדפסת, והתחלתי לקשקש עם טושים, ואז אני מתחיל עם מלא חובות, למלא מעלה את זה לאינסטגרם, שולח, מה שיגידו יגידו, באהבה, בכיף. ואנשים דווקא התלהבו. אמרו, מה, תעשה עוד. אמרתי, אני מתלהב. עשיתי עוד, עד שאמרתי, טוב, ירדן, זה כנראה הולך לאנשים. אמרתי, יאללה, תעשה את נעל ראשונה, כאילו, מה שנקרא מאפס. אז הזמנתי את הצבעים, הזמנתי, יכולים להסתכל לכם, הזמנתי פחית צבע אחת, התחלתי מזה, שניים, שלושה מכחולים, קצת הצטון להכנה, וזהו, היה לי פה את הקיט הקטן שלי, ומשם התחלתי. אני יכול אפילו להראות לכם, אם אתם רוצים, הנעל הראשונה שלי עדיין פה. היא אמנם נראית קצת מחורבשת כי עבר זמן, אבל... הופה. זאת את הנעל הראשונה שאי פעם עשיתי. היא קצת מלוכלכת, אבל אתם יכולים להתעלם מזה כי לא נגעתי בה המון זמן. ממש בייסיק. בשביל להבין מה קורה, והבנתי שיש פה משהו. הבנתי שיש כאן משהו די מגניב. אז אמרתי, יאללה, נעלה את זה לאינסטגרם. אנשים עפו את זה, אמרו, יאללה, תעשה עוד אחת. עשיתי עוד אחת, לקחתי עוד נעל שלי, עשיתי, ואז משם כבר אנשים ממש התחילו להתלהב, התחילו לרצות להזמין, ומשם... שם היסטוריה. באמת. באמת היסטוריה. תורה. אני אשים דרך אגב את כל הלינקים לאינסטגרם ולכל הדפים של ירדן יהיו בתיאור למטה, אז תנו לו לייק, תיכנסו, תראו, תהנו, תזמינו. אם יש לכם איזה רעיון מגניב, חבר'ה, הוא נותן פה בראש, תכף את,
אתם, הבירול רץ פה ברקע ואתם בטח נהנים מכל מה שקורה פה, אבל העיצובים פה מטורפים, כנסו תראו. וככה, תגיד, מאיפה אתה מביא את הרעיונות? וואו, מאיפה לא, אפילו אפשר להגיד. בעיקר אני שואב רעיונות, אני עוקב אחרי מלא עמודים באינסטגרם, אני חוקר מלא, נגיד אם זה טכניקות עיצוב, רעיונות שאנשים פתאום אומרים, חושבים, דרכי יצירה, אפילו מסרטונים כאלה, אתה מראש אתה מתעסק בזה יותר, הראש שלך פשוט רץ יותר. אתה נגיד אומרים לך, אני רוצה נגיד רעיון כזה, הראש שלך כבר מריץ 20 רעיונות שונים מכל כיוון, להבין מה לעשות, כמה לעשות, אז זה מטורף, זה כאילו, אפשר להגיד אצלי, לא באופן להשוויץ וכאלה, כן? אבל פשוט בא לי אוטומטי, כבר. רעיון לי עיצוב, סבבה, טק. יש לי כיוון, יש לי רעיון, יש לי דרך, יש לי זה. כל מה שאני מתייעץ עם הלקוח והכל, אבל זה בא איתי באוטומט. טוב. Okay. מה, בוא נקרא, העיצוב שאתה, ניקח את זה שהכי פחות אהבת וזה שהכי הכי אהבת. וואו. האם הם, קודם כל, האם הם נמצאים פה? עיצוב שהכי פחות אהבתי בכללי, תמיד שכן, אבל לא מבחינת העיצוב עצמו, אלא איך ש... הצבע בסוף דהה לי, כי זה היה ממש ראשוני, ותאמת שכן, נעל פה. אני יכול להראות לכם, זאת נעל של ונס, ונס סליפון, בלי הסרוכים, אם אתם מכירים. היא פה, ואמרתי, אני רוצה לעשות אותה בסגנון כזה. זה הקרוקס של הוונס כאילו? זה אפשר לקרוא לזה קרוקס מהודר. ונס, אל תשנאו אותנו, כן? אנחנו רק... זה הוונס. סליפון שעשיתי בסגנון בן אנד ג'ריז. אוי, שהם לא אוהבים אותנו כל כך. פחות אוהבים אותנו. אז זה בסדר. בגלל שהניסיון שלי היה ראשוני נעל מבד, אז אני קורא לזה כן נעל ניסיונית, אז קרה מקרים שפה נגיד יש טיפה בעיות של צבע, או דברים כאלה, שכאילו בסוף האוטפוט, התוצאה הסופית, אמרתי, וואלה ירדן, אתה יכול יותר. אתה יכול יותר, אז כאילו זה נעל שאני שומר אותה כזה בשביל עצמי, בשביל כזה רימיינדר, בשביל להזכיר לעצמי, וואלה, תסתכל, אתה תמיד תוכל לעשות יותר. והנעל שהכי אהבתי, ושהכי השקעתי לה הכי הרבה זמן, היא גם נעל שלי, שתאפי תמיד שתיים, שנעל שפה עשיתי של ספייס ג'ם. וואו. נייק בלייזר. וואי וואי. נעל בסיס. חבר'ה, אתם רואים את זה בווידאו, אבל לראות את זה בעין זה פשוט משוגע. זה מטורף. זה פסיכי. זה די מטורף. אז זה גם רעיון ראשוני, פשוט אפי לראש, כי קניתי את הנעל, ובגלל שאני נדרס, ונעל יחסית צרה, אז לא יכולתי ללכת איתה, די התבאסתי. אמרתי, מה, אני אשאר פה בלי כלום? אמרתי, לא, אני אעשה את הנעל, מה שנקרא דיספליי, לתצוגה. אז זאת נעל אחת של ממש שאהבתי. ועוד זוג שעברתי עליו, הנעל ישנה על איירפורס ישנה, היא הייתה בערך שנתיים אצלי לפני שהתחלתי לעבוד עליה, ואמרתי, אני הולך להתחרע עליה, לעשות את הטרנספורמציה מטורפת. אז נעל של פוקימון. צ'אריזארד פה מככב, אני אראה לכם. הנעל הייתה לבנה לגמרי, אז אמרתי, גם עשיתי נעל דיספליי. יש עונית פה כדור, אם אתם זוכרים את המשחק, שיחקתי במשחק הזה, Fire Adversion. סיימתי אותו עכשיו עוד פעם. מטורף. כל הסמנים של פוקימון. ואם אני כבר הולך על שריזארד, אז אני חייב לעשות את המגה אבולושן. זה כבר לדור החדש. זה ש... כבר דור חדש, אם כבר אבולושן רשום בקדימה, כן. מי שפחות מכיר. תשמע, הסמנים של פוקימון. איזה נעל. זה מטורף. אז זאת נעל שעבדתי לה הרבה, ואני ממש שמח על התוצאה הסופית, אבל כמובן בתחום הזה תמיד אפשר לשאוף ליותר. מגניב. כן. אז עוד דבר אחי. כן. לאן אתה מכוון עם הסניקרס? מה התוכניות? מכוון לתרה הסופית מאוד מאוד גדולה, לחברת צבעים שנקראת Angels Direct.
הם מסבסדים סבסוד מלא לאומנים שבאמת באמת מטורפים ובאמת יכולים להוכיח את עצמם מבחינת יצירתיות. הם לא הרבה בעולם, והמטרה של זה להיות הראשון בארץ שבאמת מקבל את הסבסוד המלא מהחברה. וואלה, טירוף. באמת מטורף. אז אנג'לס, אם אתם שומעים, טוב, אני אשים לכם כתוביות. תגיעו. כן, תראו את העבודה שהוא עושה. וחבר'ה, אל תשנו בעמידה, כן? יש פה עבודות מטורפות, תבדקו, שלחו הודעה אפילו גם כזה להגיד שלום שראיתם, ואני אראה אתכם בפעם הבאה.